אנחנו נמצאים כאן בטרקלין של משכן אומנות הבימה בבאר שבע, ותיאטרון באר שבע מעלה את ההצגה המשיח, שעוסקת בדמותו המרתקת של משיח השקר שבתאי צבי, והתערוכה הזאת שנמצאת כאן בעצם קשורה אל שבתאי צבי ואל השבתאות, ואנחנו רוצים לדבר על התערוכה שיצרו נחמה לבנדל ונדב בלוך. שלום לכם. שלום וברכה. אז התערוכה נקראת דונמה, וזה בטורקית. מה זה דונמה? זה מומרים. מומרים, והכוונה לקבוצה הכת של השבתאים. שבטורקית זה מומרים. איך אתם הגעתם ליצור את התערוכה הזאת? הגענו מהסקרנות, יותר נכון. אנחנו ככה מסתובבים בעולם ומציגים בכל מיני מקומות. הייתה לנו תערוכה במונטנגרו, והגיעה לפתיחת התערוכה בעלת גלריה, שהזמינה אותנו להציג אצלה. נסענו לעיר שבה היינו אמורים להציג את התערוכה, זה באלבניה? לא, זה בגבול מונטנגרו, אלבניה, בעיר שנקראת אולצין. הגענו לעיר שכולם שם מוסלמים, אלבנים מוסלמים, ובתוך מתחם ארכיאולוגי היה איזשהו בית אבן. כשנכנסנו אליו, זו הייתה הגלריה למעשה, וכשנכנסנו ראינו על הקיר למעלה מין גומחה עם מגן דוד, וזה מאוד הפליא אותנו מה עושה שם מגן דוד כשהעיר כולה מוסלמית. ואז נודע לנו תוך כדי שאלות שזה למעשה בית התלמוד של שבתאי צבי. מהמאה ה-17, 1626 הוא נולד. כן. עכשיו, נדב, תגיד לי, אתם שני אומנים ישראלים מעין הוד, מוצאים את עצמם על גבול אלבניה מונטנגרו, בבניין הזה מוצאים זכר לשבתאי צבי, וזה עושה לכם השראה. מגרה. מגרה אתכם. למה? מדליק. לתהות. עד איפה הגיעו היהודים. מה שנודע לנו שם במקום, ששם היה בית התלמוד של שבתאי צבי. ששם הוא למד עם הקבוצה שלו? הוא למעשה הוגלה לשם. הוא בזמנו, הרי הוא גדל באזמיר. ומה שקרה זה כשהוא בגיל 30, קבליסט גדול ואיש מאוד מוצלח וכריזמטי. בגיל 15 הוא למד קבלה. כן, וסחף אחריו המון יהודים. למעשה הוא נשפט והתאסלם והוגלה לקצה האימפריה העות'מאנית, שזה היה על הבית ההוא שאנחנו הגענו אליו במקרה. ממה מורכבת התערוכה? אני רואה שאת מחזיקה בידך משהו, אחד החלקים שלה. זה גביל, למעשה גביל של נייר שאני מצאתי אותו במקום ועבדתי עליו. כל העבודות שפה, שמוצגות כאן למעשה, הם נוצרו בבית התלמוד של שבתאי צבי. גרנו שם חודשיים ימים ועבדנו עם חומרים מהמקום. כמו גם העסקי היוטה האלה שתלויים פה, עם הסימנים הקבליים של הספרות העליונות. ואיך זה מגיע לפה? איך נוצר הקשר ביניכם לבין התיאטרון שמעלה את ההצגה משיח? נודע להם שאנחנו עוסקים באותו עניין. מקריות, כן, כן, כן. זה ממש מקרי שאנחנו חזרנו ארצה והם העלו את ההצגה הזו. אני מאוד מודה לכם שבאתם להציג את התערוכה הזו כאן, וגם אצלנו בתוכנית זמן אוויר. תודה נדב, תודה נחמה, ובהצלחה. תודה רבה.